היי, שלום לכולכם, שלום לסוחרי המתח, לסוחרי המתח המתחילים ולאלו שמתעתדים להיכנס לשוק המתח. לי קוראים עודד שובל, אני מיזמי אתר של אלבריה. ללא קשר לשיעורים שתשמעו ברשת, הייתי מציע לכם לטייל באתר הזה. יש פה אינספור מידע, סקירות וידאו, הדרכות וידאו ומאמרים והגיגים רבים מאוד אשר יעזרו לכם להשתלב בשוק המתח בצעד יותר בוטח. אנחנו מתחילים. מהו למעשה שוק המתח? כשאני אומר למכרים שאני סוחר בשוק המתח, השאלה הראשונה שאני אשאל, אוקיי, תספר לנו מה קורה עם הדולר? התשובה היא חד משמעית, אין לי מושג. שוק המתח לא עוסק בדולר, והוא לא עוסק ביורו, והוא לא עוסק בסטרלינג. שוק המתח עוסק למעשה בצמדי מטבעות, במסחר בצמדי מטבעות. זהו שוק אשר עובד באופן רציף 24 שעות ביממה. מרגע שהשמש זורחת בניו זילנד, יום ראשון בלילה זמן ישראל, השוק הזה עובד ללא הפסקה עד יום שישי בלילה כאשר השמש שוקעת בניו יורק. שוק כאמור עובד בכל שעה, וניתן לסחור גם ולבצע פעולות מסחר בכל שעה משעות היממה. השוק למעשה מורכב מעשרות, אפילו יותר מ-100 צמדי מטבעות, קרוב ל-160 צמדי מטבעות, כאשר המיקוד שלנו כסוחרים הוא למעשה בצמדי מטבעות בודדים, בין 20 ל-30 צמדי מטבעות, ששם אנחנו מרכזים את הידע שלנו ואת הניסיון שלנו על מנת לסחור בהם. אנחנו בשאיפה כסוחרים להתרחק ממטבעות אקזוטיים אשר יכולים להיות מושפעים בנקל מקורה במדינה כזו או אחרת, דוגמה מדינת ישראל, ולכן גם השקל הישראלי או הדולר מול השקל כיחס מטבעות נחשב מן הסתם מטבע אקזוטי. כאמור, מסחר במתח נעשה בצמדי מטבעות. כפי שיש שם למניה, גוגל או אפריקה ישראל, יש שם לנכס שקוראים לו יורו דולר. זה השם שלו. הוא לא בר שינוי גם. הוא נקרא רק יורו דולר, ואי אפשר לקרוא לו דולר יורו לשם העניין. יורו דולר, זה השם שלו. יש דולר ין, ויש דולר פרנק, וסטרלינג דולר, וכך הלאה. כל מטבע, השם שלו למעשה מורכב מהאותיות אשר מרכיבות את שם המדינה ושם המטבע. לדוגמה, USD, מורכב למעשה מ-United State Dollar, GBP, Great Britain Pound, CAD, Canadian Dollar, AUD, Australian Dollar, NZD, New Zealand Dollar, JPY, Japanese Yen, וכך הלאה, כמו השקל הישראלי, ILS, Israeli שקל. אבל המסחר כאמור נעשה בצמדי מטבעות. אנחנו אמורים כסוחרים להעריך או לחזות כיוון מראש, האם אנחנו מנתחים לדוגמה את היורו דולר מהנקודה הזאת לעלייה, אנו נהיה בשאיפה לקנות את היורו דולר, לקנות אותו במחיר נמוך על מנת שבעתיד נוכל לממש במחיר גבוה. מה שיפה בשוק המתח שניתן להרוויח גם בירידות וגם בעליות, ועל זה נרחיב כמובן בשיעורים מתקדמים יותר. אם היינו מעריכים בנקודה הזאת שהצמד יורו דולר, היחס בין היורו לדולר עשוי לרדת, אנו נמכור, וככל שהוא ירד אנו נרוויח ואנו נוכל לממש רווחים בנקודה נמוכה יותר. אם אנחנו מעריכים על בסיס כלים שלמדנו שהצמד לדוגמה סטרלינג דולר עשוי לעלות, אנו נרכוש את היחס בין הסטרלינג לדולר, וככל שהוא יעלה אנו נרוויח, ואנו למעשה נהיה בעסקת לונג על הסטרלינג דולר. אם אנחנו מעריכים שהסטרלינג דולר ימשיך לרדת ואנו נרצה למכור אותו מהנקודה הזאתי, על מנת שנמכור במחיר גבוה ונממש במחיר נמוך יותר, אנו ניכנס לעסקת שורט על היורו דולר, על הסטרלינג דולר, סליחה. לחלק מהמטבעות יש שם חיבה. לדוגמה, למטבע הבריטי, ל-GBP, Great Britain Pound, קוראים בעגה המקצועית קייבל. לאוסטרלי דולר קוראים אוזי. לניו זילנדי דולר קוראים קיווי, ולדולר הקנדי אנו קוראים לוני. יש לכל
שם הסבר, לא ניכנס אליו עכשיו. כפי שציינו, שוק המתח עובד 24 שעות ביממה. ניתן לבצע עסקאות בשוק הזה במהלך 24 שעות ביממה. מיום ראשון בלילה, כאשר, בזמן ישראל, כאשר השמש זורחת בניו זילנד, ניתן להתחיל ולבצע את העסקאות בשוק הזה, והמערכות מסחר מתחילות לעבוד. במהלך השיעורים נלמד גם להכיר את מערכות המסחר עצמה. ככל שהשמש חולפת לה על פני כדור הארץ, כאשר התחנה הראשונה היא אוסטרליה ואחרי זה יבשת אסיה, אינדונזיה, מלזיה לכיוון יפן ומשם לסין ואז מזרח אירופה וכך הלאה, השוק צובר יותר תאוצה ויותר ווליום. מי שנחשבים מרכזי המתח הגדולים ביותר לטרנזקציות מתח זה יפן, אנגליה וארצות הברית. בשעה 3 זמן ישראל השמש מגיעה ליבשת אמריקה כאשר אנגליה עדיין עובדים. זאת אומרת, משעה 3 עד שעה 7 בערב, למעשה, אנו עובדים ביחד עם שתי השווקים הגדולים בעולם, ולכן הווליום בשעות האלה והתנועות מאוד מאוד חזקות, והווליום כאמור מאוד גבוה. משעה 7 בערב ואילך עדיין השוק מתחיל ממשיך לנוע בעוצמה, אבל לאט לאט הוא מתחיל להירגע לקראת שקיעת השמש בארצות הברית וזריחתה שוב בניו זילנד. בשעה 1 בלילה לערך זמן ישראל, כתלות בזמן חורף, שעון חורף או שעון קיץ, השוק ביפן נפתח וחוזר חלילה. שוב פעם מתחילות התנועות. אבל אתם יכולים לקבל החלטות מסחר בכל רגע משעות היממה, כאשר מי שעובד על בסיס סבך ארוך יכול לקבל את החלטות המסחר שלו הרבה פעמים מוקדם בערב או מאוחר בלילה וללכת לעיסוקים שלו ולתת לשוק לעשות את העבודה בשבילו. בואו רק נסכם, מסחר במתח נעשה למעשה או מבוסס על מסחר בצמדי מטבעות, על היחס בין מטבע מסוים למטבע השני, בין היורו לדולר, בין הדולר לין, בין הדולר לפרנק, בין הדולר לשקל וכך הלאה. אם אנחנו מעריכים שצמד מסוים, היחס שלו, כמו היחס בין הצמד, בין המטבע הבריטי לדולר עשוי לעלות, אנו נרכוש אותו וניכנס לעסקת לונג, וככל שהוא יעלה, אנו נוכל להרוויח כסף. אנו נקנה במחיר נמוך ונממש במחיר גבוה. מה אנו מרוויחים וכמה אנחנו מרוויחים? על זה עוד מעט. אם אנחנו מעריכים שצמד מסוים עשוי לרדת, אנו נמכור אותו וניכנס לעסקת שורט. ככל שהוא ירד, אנו נרוויח יותר כסף. כאשר למעשה בשוק המתח המטרה שלנו היא לא, היא אומנם להרוויח כסף, אבל למעשה אנחנו רוצים להרוויח פיפסים. הפיפס משקף את כמות הכסף שאנו עשויים להרוויח בעסקה או להפסיד בעסקה כמובן. שימו לב שכל מטבע או מרב צמדי המטבעות מתאפיינים בצורה הבאה: ספרה, נקודה עשרונית וארבע ספרות אחרי הנקודה. ארבע ספרות אחרי הנקודה. אם נבחן את היורו דולר לדוגמה, אנו נראה שהערך שלו ממש כרגע בזמן ההדרכה הזאת יושב על 1.3121 דולר ליורו. דולר ליורו. למעשה זה משקף לנו כמה נקבל על בסיס המטבע המשני, במקרה הזה הדולר, מהמטבע הראשי. זאת אומרת, על כל יורו אחד, אנו נקבל 1.3121 דולר. אם נבחן את המטבע הבריטי אל מול הדולר, אנו נוכל להגיד שהיחס שלו ממש כרגע בזמן ההדרכה הזאת, זה 1.5441 דולר לבריטי. ככל שהיחס משתנה בכיוון שאנו שכרנו, אם היחס עולה ואנו בעסקת לונג נרוויח, ואם היחס יורד ואנו בעסקת שורט, אנו נרוויח. ארבע ספרות אחרי הנקודה, מאוד חשוב להבין את זה, כי על הבסיס הזה אנו נדע לנתח כמה כסף אנחנו יכולים להרוויח בעסקה. כל תנועה של הספרה הרביעית אחר הנקודה במרב הצמדים, יש צמדים שבהם יש לנו רק שתי ספרות אחרי הנקודה, כמו הצמדים היפנים ועליהם אנחנו גם נדבר, אבל כל תנועה בספרה אחת, אוקיי, בספרה הרביעית כלפי מעלה או כלפי מטה, זה לא משנה, היא תנועה של פיפס. אם ניקח לדוגמה
את היורו דולר וננסה לחשב כמה הוא ירד מהנקודה הזאת עד הנקודה הזאת, אנו נאמר שהוא ירד בערך מ-1.4200 ל-1.3000, אתם תוכלו לומר שהצמד ירד 1200 פיפס. כמה כסף הרווחתם בעסקה הזאת אם הייתם בשורט? שאלה טובה, זה תלוי בגודל המינוף שבו פעלתם, ועל זה כאמור אנחנו נרחיב בשיעורים הבאים. אז קודם כל ברוכים הבאים לפרויקט הבורמזי שלנו, שבו אנחנו נעלה להעביר כ-20 עד 30 שיעורים אשר ילוו אתכם או יעזרו לכם להכיר את שוק המתח. תודה רבה לכם וניפגש בשיעור הבא.